קהל קדוש, ברשות מרנן ורבנן שנמצאים כאן, כל אדם לפי מעלתו ודרכתו, ברשות הרב, ברשות המשפחה הקדושה והיקרה, ברשות המזמינים, ברשותכם המנחמים, ברשות האבלים, אני רוצה ככה להגיד כמה מילים בדקות שיש לי, כדי לנסות באמת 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 להכניס נקודה חשובה שהיא מאוד יקרה לי, במיוחד במקומות האלה שאנחנו נמצאים בהם, בסוכות האבלים שאנחנו מגיעים אליהם. אני הייתי לפני שלושה שבועות, הייתי בסוכת אבלים של אבא שקבר בן. אני מאוד רגיש לדברים האלה, אני אפילו נהייתי קצת חולה מזה. קשה לראות את הסיטואציה הזו. ושם זה היה סיטואציה של אבא רחוק מתורה שקבר את הבן החייל שלו. יצאתי, הייתי ביום השביעי, ואבא זה רחוק מתורה. דרשתי 25-27, הגזמתי 30 דקות, נתתי מה שהקדוש ברוך הוא זיכה אותי לדעת ולהעביר הלאה, והקהל ממש התחזק, עינן בראש, אמר תודה. וכשיצאתי שאלתי את האבא איך היו הדברים, אז הוא אמר לי בסדר, היו דברים יפים. אמרתי לו מן השמיים תנוחמו ושניפגש בשמחות. אמר לי רק אם אתה חושב שניחמת אותי לא הצלחת, אם באת לנחם אותי תדע שלא הצלחת. לא נפגעתי, מי יכול להיפגע מאדם שקבר ילד? אי אפשר להיפגע. ואז אמרתי לו זה בסדר, אני מבין אותך, אני לא רוצה לעמוד במקומך בסיטואציה, אני האמת גם אגיד לך גם לא ניסיתי לנחם אותך. אמר לי אז יש לי שאלה אליכם, אתם כל השבוע הייתם כאן, באתם, דיברתם, דברים יפים, באמת, אני מודה לכם. אבל שאלה, כאילו, הרי אתם נקראים כאילו שבאתם לנחם אבלים, כאילו. אם לא ניחמתם אותי, כאילו, אז למה באתם? למה אתם באים? ואז אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, אל תיפגע, לא באתי בשבילך. אז הוא אומר לי, אז למה באת? אמרתי, באתי בשביל כל אלה. ישבו שם ילדים ל-17, 20. בחורים שהיו איתו בגדוד, חבר'ה מהבסיס, חברי ילדות, ילדים צעירים, היו בחורים צעירים, אמרתי לא באתי בשבילך, באתי בשבילהם. אתה יודע למה? אני דיברתי פה על נושא שאתה ההוכחה לנושא הזה, אתה ההוכחה בשבילהם שזה אמת התורה שלנו. אמר לי אם זה ככה טוב שבאת. אתם יודעים מה אמרתי בשיעור שלו? אתם יודעים מה צרחתי 25 דקות? דבר אחד אמרתי, שאחרי שאנחנו נלך מכאן, אחרי שאנחנו נעזוב כאן, כולם ימשיכו אחרינו. החברים באותו יום יפקו, יום למחרת ימשיכו. האחים בשבעה ישבו, מיד יקומו, בשלושים ימשיכו. יש כאלה גם שכבר בשבעה ימשיכו. במיוחד עם האחים שיש היום. שם ירחם, כמו שאומרת הגמרא בסוף הדורות, אוי ואיש אנשי ביתו. האישה חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, חמישה חודשים, האישה בסוף תמשיך. לצערי היום היא ממשיכה שעוד בעלה חי וקיים, אז אחרי שהוא מת היא תמשיך. זה לא הסבתות שלנו. אחות של סבא שלי התחתנה בגיל 16, בגיל 16 וחודש הוא הלך לצבא למלחמה שהייתה מלחמת עולם הראשונה, הוא חזר רק בארון. והיא אחרי השבוע הזה גילתה שהיא נקלטה, ילדה ילד אחד, והוא היה היחיד, שבוע אחד הייתה עם הבעלה, וזה היה השבוע היחיד שהייתה נשואה, ומאז היא לא התחתנה פעם שנייה, לא ידעה גבר, עד שבגיל 102 היא נפטרה. אמרתי לו, אתה הוכחה לכולם, שכולם ממשיכים. הבעל ימשיך אחרי אשתו, האישה תמשיך אחרי בעלה, האחים ימשיכו, החברים באותו רגע ימשיכו, אבל שניים לא ממשיכים. זה אחד מזה, זה אתה, זה אבא, וזה אמא. אלה שניים שאחרי שאתה הולך, הלכו להם החיים. אלה השניים היחידים שמוכנים לכאוב במקומך, כואבים בשבילך, מוכנים לכאוב עליך, מוכנים לקחת את הכאב שלך אליהם, ויש להם כאב אם כואב לך, והם לא חיים בלעדיך. לא הרבה אנשים.
שניים בעולם. זה אבא ואמא. שהחיים לא יוכיחו לכם כמה זה אמת. הלוואי ויש לכם אשת חי, והלוואי יש לך בעל צדיק ונאמן, והלוואי ויש לך חבר נאמן. אבל יום אחרי שאתה הולך מכאן, יש שניים שהלכו החיים שלהם כאן. אם הם עדיין כאן אחריך, גם אם הם חיים, אין להם חיים. זה אבא ואמא. כמה בושה וחרפה היום שהדור הזה איבד את הכבוד להורים האלה. לאנשים האלה שאומרת הגמרא, אשרי מי שלא חמאן, אומר רבי יוחנן, כמה טוב שנולדתי ילד יתום. איזה מזל שאין לי אבא ואמא. אומרים בעלי התוספות, אומר אין יעקב, בעיון יעקב, רבי יעקב חביב, הוא מביא שם, אין מפרש שלא פירש את זה, אין, אם זה ראשונים, אחרונים, מה הרשע מביא על זה, זה מתיקות, ככה להגיד, אשרי מי שלא חמאן, ראית פעם ילד יתום איזה מסכן הוא, מישהו מאיתנו, אני מאמין שלצערי ראינו בדור הזה, ראיתם פעם בחור נכנס לחופה בלי אבא, איזה מסכן הוא, ראיתם פעם ילדה בבת מצווה בלי אמא, איזה מסכנה היא, אתם יכולים לחשוב בדעתכם מה זה ילד יתום, זה ילד בלי גב, בלי אהבה, בלי חום, בלי אבא, בלי אמא, זה אין חיים. ורבי יוחנן אומר, אשרי מי שלא חמאן, אני מודה לקודשה בריחו שאין לי אבא ואמא. אומרים בעלי התוספות, איך אתה אומר את זה? אומר, בטח שאני אומר את זה. יותר מזה אומר, היה רוקד ומשחק ומפסוד של החיים, אין לי אבא ואמא, השתבח שמך לעד אבא, תודה רבה. אומרים בעלי התוספות, למה? הוא אומר, כי מי שצייר אפילו פעם אחת את אבי ואמו, אוי לו, אוי לחייו, אוי לעולמו ואוי לחיי העולם הבא שלו, שהרי לא יכול להיות מבורך וגדול בישראל. כי כל החג הזה שנקרא פורים שעברנו ופסח שעברנו, משותף להם דבר אחד. יגידו אולי שני דברים, ניסים, נפלאות, ישועות, גאולה, נכון. אבל משותף להם דבר אחד, אחד יחיד מיוחד, אומר החתם סופר. משותף להם אסתר ומשה. אסתר הוציאה מיד המן, משה הוציא מיד פרו. מה משותף להם? לא, הוא לא היה דוד שלה, הוא גם לא היה בן דוד שלה, הוא לא היה אח שלה גדול, הוא גם לא היה סבא שלה. הוא היה אחד שלא גדל בבית עם אבא ואמא, כי כל הבן היהור, כל הבן הילוד היהור התשליחו, אז הוא לא גדל אצל אמרם אבי משה, ולא אצל יוכבת אם משה, הוא לא גדל שם, הוא גדל אצל פרו, אצל סינואר בבית הוא גדל. מה הקשר לאסתר? גם אסתר. שאבא שלה, אמא שלה נקלטה להיריון בלילה, בבוקר למחרת הוא לא התעורר. ואסתר שנולדה, אמא שלה נפטרה בלידה שלה. אומר החתם סופר, אלה שני הדברים שמקשרים בין גאולה וגדלות. זה שמשה ואסתר לא יכלו, לא זכו לצייר אבא ואמא. בגלל שלא ציירו אבא ואמא, זכו להיות גדולים ולגאול את ישראל. כי מי שמצייר את אבא, הוא לא גואל, הוא גואל נפש. הוא מיץ של ההשפעה שמסוגל לפגוע בזוג הזה, שנותן לך את החיים שלו. יש פה אנשים שאיבדו אח, איבדו ילד, איבדו בן משפחה. אומרת הגמרא הקדושה בבבא מציע, מביא רבי, הרב הקדוש הרב מקומרנה. היו שושלת של קומרנה, 10, אחד מהם זה רבי יחיאל אייזיק מקומרנה, הרב השני בשושלת הקדוש, כל הנתיבות. והוא אומר, דע לך, כל אבדה אפשר להביא במקומה או אפשר למצוא את האבדה שלך. אבל יש אבדה אחת שאם איבדת, היא לא חוזרת. זה אדם שקברת. זה אדם שהיית בלוויה שלו. זה אדם שחיסו אותו בחול. לצערי, אז היום הילדים לא מעריכים מה זה אבא ואמא. רבנו הם לא יודעים מה זה אבא ואמא. אין להם מושג מה זה אבא ואמא. כי בבתי ספר החולניים, פה במדינת ישראל, שכבר 8 חודשים מופצצת מצפון ודרום, הצפון מופקר. אין צפון. כולם מריחים את הסוף. זה כתוב בסוטה ממתת. שהגבול, הגבלן, הגליל, יהיה חורבן, יהיה שומם. אנשי גבול יסתובבו מעיר לעיר. זה מה שקורה לנו עכשיו. זה מה שעכשיו קורה לנו. תראו באיזה מצב אנחנו נמצאים היום. במצב שאתה אומר לעצמך, אתה לא יודע מה יקרה עוד דקה.
אתה לא יודע מה יקרה עוד שנייה. כמה תקופה הזאת צריכים אנחנו לחזור להיות לפני הכל אנשים, בני אדם טובים. כל המכות האלה שאנחנו מקבלים, זה כי אנחנו שכחנו להיות אנשים. נהיינו שומרים, מתפללים, שבת, מניחים, תפילין, הכל יפה, הכל טוב, והשתבח שמך לעד, בוכים על זה יום ולילה שכל בר ישראל, כל יהודי יקיים את זה. אבל לפני כל זה, שכחנו להיות בני אדם טובים. שכחנו לכבד אחד את השני. שכחנו לעשות כבוד אחד לשני. שכחנו לרחם אחד לשני. שכחנו שבכל בן אדם פה יש איזו נשמה טובה ולב שאתה יכול לדרוך עליו בלי כוונה, הוא ייפגע, הוא נפגע. אני מסתכל על הדור הזה ואני אומר, הכל מלמדים פה בבתי ספר. הכל מלמדים כאן. הכל. דבר אחד שכחו ללמד את הילדים שלנו. קצת מוסר, קצת ערכים, הרבה דרך ארץ. מלמדים אותם כימיה, ביולוגיה, חינוך מיני, חינוך חד מיני. מלמדים אותם שאבא ואבא שווה משפחה, אמא ואמא זה הטרנד, אבל אבא ואמא שווה אלוקים, זה נהיה מוקצה בישראל. אנשים חושבים שסתם אנחנו סובלים. לא, לא, אנחנו לא סתם סובלים. הבאנו את הסבל הזה על עצמנו, בזה ששכחנו את יהדותנו, את דתנו, שכחנו את עיקרנו בעולם, והעיקר זה להיות בן אדם. העיקר זה להיות בן אדם. אני מסתכל על הילדים של היום, אין להם טיפת כבוד להורים שלהם. אין להם טיפת ערכים להורים שלהם. מצערים אותם באלן אלן. נוהגים בהם לא שלא בכבוד. איזה בושה וחרפה. ילד מדבר לאבא שלו כאילו זה כלומניק. כאילו אבא שלו חייב לו. חצוף אומר לאמא שלו, אם לא יהיה לי 80 אלף לחתונה, אל תבואו. זה דור מטורף. קנו לנו אופניים, אמרנו אלף פעם תודה. היום קונים לילד רכב ב-40 אלף, הוא אומר לך, מה, זה מה שהבאת אני? זהו. זה כפיות טובה. אני אומר, תראו, תראו איזה דור. תסתכלו למי שיש כלב. למי שיש כלב בבית. להלכה צריך להוציא אותו, להלכה של הכלבייה. צריך להוציא אותו 5 פעמים ביום. שיתברר, שלא יאסוף אנרגיות רעות, להשתחרר, לפרוק. היום מוציאים כלב 5 פעמים ביום. ואני שואל את אותם אנשים שמחזיקים בבית כלב, ממתי הכלב נהיה יותר טוב מאבא שלי, שאת אבא שלך אתה לא מוציא פעם בחודש לאן שהוא לטייל? זו אותו אבא שהוציא אותך כל יום. זו אותו אבא שהוציא אותך כל שבוע. זו אותו אבא שהראה לך עולם. זו אותו אבא שנתן לך הכל מהכל והוציא משלו, גם שלו הכל היה מושלם. איך שכחנו אותם? איך את הזוג הזה שמנו בצד האחרונים? מתי הוצאנו פעם אחרונה את ההורים? מתי יצאת לאבא שלך פעם אחרונה איזה משהו שקנית לעצמך והוא אהב? בסדר, לא חשבת עליו לפני, מכרו לך. אבל עכשיו שראית שהוא אהב את מה שקנית, למה אתה לא חושב לקנות לו גם? הרי הוא תמיד חשב עליך לפני שחשב על עצמו. הוא עבד בשבילך, לא בשבילו. למה אתה לא חושב עליו? תדעו לכם, אם אנחנו נרצה לראות יום אחד טוב בחיים, בבית שלנו, בעולם שלנו, במדינה שלנו, בארץ שלנו, בעיר שלנו, ביישוב שלנו, בתוכנו להרגיש קצת טוב, זה בתנאי אחד שנעשה טוב אחד לשני, שנכיר טוב למי שמגיע, שנכבד פה אחד את השני. לא סתם התורה ניתנה בהר נמוך, במקום נמוך, במקום הכי נמוך, לא סתם. לא סתם גם זה מצווה אחרונה, כתיבת ספר תורה, בתרי"ג מצוות היא מצוות תרי"ג, מצווה אחרונה בספר החינוך. לא סתם היא אחרונה, נמוכה, למטה, ירודה, בשפל, לא סתם. יש לזה סיבה אחת. אומר הרב מקלויזנבורג הקדוש, אומר לא בכדי הקדוש ברוך הוא נתן אותה בהר נמוך, במקום נמוך, במקום נמוך, והיא אחרונה במצוות, כדי ללמדך שאת התורה הזאת הקדוש ברוך הוא רוצה שתתקיים, לא בזה שתנשק אותה, ולא בזה לא, בזה שתדע, שהיא הספר היחיד שמגביהים אותו,
בחיים לא תראה ישראל היום מישהו מגביה אותו. לא תראה ספר מתמטיקה שמגביעים אותו. לא תראה שום ספר שמגביעים אותו. רק ספר תורה מגביעים. ללמדך שהספר הזה מגביעים אותו, הוא האחרון במצוות שכותבים אותו, הוא הנמוך שקיבלו אותו, במקום הכי שפל שהיה בו, בחושך הכי גדול, שאנשים היו רדומים. אומר הרב מסיבה אחת, כדי ללמד אותך, שכל התורה הזאת תתקיים בך בתנאי אחד, שתתחיל להרים אנשים, שתתחיל לקחת אחרונים ולעשות אותם ראשונים, שתיקח את אלה שלמטה ותגביע אותם, שתיקח את אלה שנרדמו ותעיר אותם, את אלה שלא רוצים לחיות ותחיה אותם. בשביל זה נתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל, כדי שנגביע ונרים ונשמח אנשים. בשביל זה ניתנה תורה. אם יספרו לכם בחוץ שתורה ניתנה לדברים אחרים, הם שקרנים מגולומנים, חולי נפש, צריכים אשפוז. יש פה בפתח תקווה בית חולים לנפש בכניסה לבלינסון ימינה. תורה ניתנה רק כדי לשמח אחד את השני. אם יש לך תורה ואתה מעציב מישהו, אתה צריך טיפול נפשי. התורה זה רק לשמח. הראיה לכך, אומר הרבי מלובביץ', היא מתחילה באות ב' ומסתיימת באות למד. תחילתה וסופה של תורה, תחילתה וחותמת התורה, זה אותיות לב. אם לא ניתן את הלב אחד לשני, מי צריך תורה? מי צריך מגבעת, זקן, ז'קט, כובע? גם לתאיש יש זקן. גם למוחמד שמתפלל 5 פעמים ביום, יש זקן וכיפה. וסמלה בן פורת יוסף. ממתי נהיינו מוסלמים שמתפללים 5 פעמים ביום ואז רוצחים, אונסים ושרופים אנשים? היית בבית כנסת אשריך, אבל תדע כשלא פגעת שם באף אחד, לא הקמת מישהו כי זה המקום שלך, יא גאוותן, חסר אנושיות שכמוך. התורה, עיקר התורה, איך אמר הלל הזקן גמרא בשבת, דע לך סנה, לחברך לא תעביד. גיירני רבנו, רוצה להיות יהודי. רוצה להיות יהודי? כן. אבל כמה זמן יש לך? 4-5 שניות, שאני עומד ברגל אחת. ניסתה להתגייר במקום אחר, כן, הייתי אצל שמאי. מה הוא אמר לך? דחף אותי. מה אתה רוצה? להתגייר. רוצה באמת להיות עבד השם? רוצה להיות. תזכור, הנה כל התורה על רגל אחת. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. זהו, אתה גר צדק אם תקיים את זה. אתה גר צדק, אתה קודש קודשים. אתה מאלה שמי שיפגע בך, אין תרופה למכה שלו. גר, יתום, אלמנה ותלמיד חכם. אתה אחד מהם. נו, אבל מה עם כל התורה, רבנו? תורה, 5 חומשי תורה, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים. נח, נביאים כתובים, שמואל, שמואל א', שופטים, רבנו, מגילת רות, מגילת אסתר. מה עם כל התורה? אומר, לא, זה פירושים על מה שאמרתי לך. זה רק הסברים על מה שאמרתי לך. רוצה לקיים את התורה? מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. כל התורה זה מידות. כל התורה זה מעשים טובים. כל התורה זה לכבד אחד את השני. כל התורה זה לנהוג בכבוד זה כלפי זה. כולם פה יודעים את הגמרא הידועה, שבית המקדש חרב בזמן שהיה תורה 24/7. לא פסקה תורה מישראל. לא היה הפסק של לימוד תורה שנייה בישראל. היו אנשים בן פורת יוסף למדו רק תוירה. היו יודעים, בקיאים בהלכה הלוך ושוב. אז למה נחרב הבית, אומרת הגמרא? לא נהגו כבוד זה בזה. צדיק תעשה את זה אחר כך, בסדר? לא נהגו כבוד זה בזה. השפילו אחד את השני. אלשינו אחד על השני. חבר בנה יחידת דיור לבת שלו שהתחתנה, שכן שלו בנה. הוא ישר התקשר לעירייה. אמר לו, בונים פה בלי רישיון, אל תגידו שהיה מלשין. על אנשים כמוך נחרב הבית. על קנאים צרי עין מזלזלים, שחושבים שהם יותר טובים מאחרים, נחרב הבית. אומרת הגמרא, בתי כנסת, שיש בהם מחלוקת וספר תורה בהיכל יחרב. אבל כנסיות שיש להם צלם, מתפללים לישו ומריה, אבל יש שלום ביניהם, יישאר, על כנו יעמוד. אומר הקדוש ברוך הוא, כי אני לא מחפש זקנים, כובעים, ז'קטים. אני מחפש בני אדם.
אני לא מחפש איזה מידה אתה אקסטרה לארג', לארג', מדיום או שמאל. אני מחפש כמה המידות שלך יפות. כמה המידות שלך שוות. כמה אתה השתבח שמו לעד איש טוב. כמה אתה יודע לפרגן. אומרת הגמרא, כמה הקדוש ברוך הוא מחזיק משתי פרוצות בשוק. משתי פרוצות בשוק מחזיק. אומר הקדוש ברוך הוא אשריכם. שתי פרוצות עובדות בפריצות בשוק. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מחזיק מהם. למה? שעל הבוקר שרואה חברה את חברתה, אומרת לה, איזה יפה את, היום תהיה לך מלא עבודה, היום יהיה לך מלא עבודה. יפה כמוך, מי יכול לדלג? אומרת הגמרא, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב שאפילו הם, במקום הכי נמוך, לא שוכחות להחמיא אחת לשנייה. ולפעמים אתה רואה אנשים בני תורה, אנשים עם כיפה וזקן, אנשים שיצאו מבית כנסת, לא יודעים להגיד שלום, לא יודעים לכבד, לא יודעים לקבל בסבר פנים יפות. פוגעים אחד בשני. מי צריך את זה? מי מחפש את זה? שלא נשכח שום... שלא נשכח את העיקר של התורה. תהיה בן אדם. אנחנו עכשיו, בעזרת השם, אחרי שבועות, יש לנו את חג ראש השנה. ואנחנו 40 יום לפני נתחיל לשיר. בן אדם, מה לך נרדם? קום! קרא בתחנונים, שפוך שיחה דרוש. אומרים רבותינו, הקדוש ברוך הוא מבקש מאנשים טובים שהם בגדר בן אדם, קום אל תישן. כי אם אתה בן אדם, מי צריך אותך יושן? אם אתה אחד שעושה טוב לאנשים, למה אתה נרדם? תקום. בן אדם, מה לך נרדם? קום, אני צריך אותך. העולם הזה, תראה מה נהיה, הוא השתגע. אנשים התחרפנו, הם ערים. אני רוצה שתקום, תעשה טוב בעולם, כי אתה בן אדם. אם היית אכזרי, תישן ממי, תישן, אתה חולמת. תישן, אל תקום. אבל אם אתה בן אדם, תקום. מי שצריך להיות ער בעולם זה בני אדם. מי שצריך לישון זה הדובים, האריות. הבני אדם החיות. הם שישנו. לכן אנחנו ישר מתחילים ואומרים וצועקים ושרים. בן אדם, מה לך נרדם? אם אתה אדם טוב, אל תישן. הקדוש ברוך הוא צריך אנשים ערים כמוך. אם אתה אכזרי, תישן ואל תקום. אף אחד לא צריך אותך. אף אחד לא צריך שתבוא לי, יש לי מניין. ואף אחד לא צריך את התפילין שלך, ולא את השבת שלך. אם אתה רגע אחרי שקיימת, אתה דורך על אחרים, ואתה חושב שאתה טוב מהם. מי צריך את התורה שלך? זו לא תורה. כל התורה הזאת, אומר התלפיות, אומר, כל התורה הזאת ניתנה כדי לשמח, אומר הגאון מווילנה, כדי לשמח ליבותם של בני אדם. אם לא באנו לכאן למטרה אחת, לשמח אחד את השני, חבל שבאנו לכאן. אם לא באנו לכבד אחד את השני, חבל שנולדנו כאן. ועל זה חותם מתנה דבליה אומר, בניי, מה אני מבקש ממכם? שתהיו אוהבים זה את זה, ומכבדים זה את זה. אתה לא יכול לאהוב אותו? תנסה. לפחות תכבד אותו. לא בטוח שהוא יפה כמוך ובדעה שלך. אבל הוא לא גדל כמוך. לך תדע איפה הוא גדל, עם מי הוא גדל, ומה הוא עבר. תכבד. קל קדוש. אני לא רוצה הרבה. אני לא מבקש הרבה. התבקשתי לדבר רק חצי שעה. אז אם אפשר עוד איזה 5 דקות, חשוב לי מאוד שכבר הגעתי. להגיד עוד נקודה אחת קטנה לפני שתעשו פה תפילת ערבית. והנקודה הזאת היא מאוד יקרה לי. אני מבקש מכל אחד ואחד כאן, אנא ממכם, אני לא שוטר, אבל יש לי הרבה הרבה חברים ואנשים עקרים שאני אוהב שהם שוטרים, בין באזרחי, בין בצבא. ואני רוצה להגיד לכם, בתור אחד שנוהג ונוסע ועובר 400-500 קילומטר ממוצע ביום, אני מבקש ממכם, יש דברים שאל תעלו עליהם. אל תעלו על הכלים האלה שנקראים אופנועים וקטנועים. אל תעלו על הכלי הזה. זה כלי כמו רולטה רוסית. זה 50-50. 50 שאתה מת או נכה, 50 שאתה חוזר חי בניסים. אבל עדיין הדו גלגלי זה הימור של החיים. זה 50-50. ולאלה שנוהגים על כלים עם 4 גלגלים,
גם לכם יש את האימור הזה של 50-50, שאתם נוגעים בטלפונים. כי מי שמתעסק בטלפון בזמן נסיעה, הוא עולה מה-50-50, הוא בדרגה של 70-30 לנכות או מוות. כי הסיבה הכי חמורה היום של תאונות דרכים זה הסך דעת. זה לא היה מרוכז שנייה אחת וזה הספיק לו כדי לעבור את מה שהוא עבר. קל קדוש. למי שיש פה ילדים, תעשו הכל, אל תתנו להם את הכלים האלה. תראו כמה אנחנו סובלים. תראו כמה אנחנו בוכים. תראו כמה אנחנו מצטערים. למי שיכול להשפיע על הילדים שלו, תשפיעו. אל תתנו להם לעלות על הכלים האלה. אין שבוע שאני לא נמצא בסוכת אבלים שילדים הלכו מהקטנוע, מהאופניים החשמליים, מתאונות הדרכים. אנשים מזועזעים ששומעים על פיגוע, על חייל הרוג, גם אני בוכה. אבל סטטיסטיקה במדינה שלנו אומרת קבל עם ועדה שיש יותר הרוגים בתאונות דרכים מכל סיבה אחרת שיש במדינה. אין עוד סיבה שהיא גדולה יותר, בכמות גדולה יותר, מהסיבה של תאונות דרכים. אז בשבילך, סע לאט. וגם נסעת מהר, טיפה מהר, אל תיגע בטלפון. עזוב את הטלפון בצד. העולם יכול גם בלי שתענה לו. העולם יכול גם בלי שתגיב לו. סעו לאט. לפעמים זה לא רק החיים שלכם. תחשבו על ההורים שלכם, יקרה לכם משהו. תחשבו שנסעתם מהר או נגעתם בטלפון ולא שמתם לב, ואחד שעבר בגללכם לא יחזור הביתה. אתה עובר מעבר חצייה, נוגע בטלפון, לא שם לב, דרסת ילד, דרסת אישה. עזוב את הכלא שאתה תשב, עזוב את הכנס שתשלם. יש דבר אחד שלא תוכל לשלם עליו אף פעם יותר. זה את הצער של אותם ילדים שקברו אישה, או הורים שקברו ילד כי היית שנייה בטלפון ולא שמת לב. יש מצווה בתורה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אומר הקדוש ברוך הוא, ציוויתי עליכם לשמור על עצמכם, להישמר ולשמור על מה שאתם עושים. תהיו אחראים. זה חוסר אחריות לגעת בטלפון, זה חוסר אחריות לראות הורים קוברים ילדים. אני שבוע שעבר ראיתי אבא קובר ילד מתאונת קטנוע. הוא ניסה לעקוף, מסעית לא ראתה אותו, מחצה אותו לתוך המעקה. ישבתי עם האבא הזה ואמרתי לו, איך אני יכול לעזור לך? מה אני יכול לעשות למענך? תגיד לי, מה ישמח אותך? אמר לי, נשבע לך, תביא לי מיליונים הרב. אתה רואה את הבית הזה שתי קומות? תבנה עליו עוד ארבע. אתה רואה את הבית הזה? מה שאין פה, יש פה. תביא לי, תגדיל לי, תארים לי, תביא לי מזכורות עתק, מה שאתה רוצה, לא ישמח אותי. אני רוצה את הבן שלי בחזרה. אני מבקש ממכם, לעצמכם, למען אחרים, שמרו על עצמכם בדרכים. תהיו זהירים. רכב זה כלי סכנת חיים. אתה מחזיק קלצ'ניקוב עם הגה ביד. אנחנו לא מבינים את זה, עד שחס ושלום לא רואים את זה או שומעים על זה. תשמרו על זה. הכל יכול לקרות בכם, גם לי וגם לך. אין גרנטי לאף אחד. אבל אני אומר, מינימום, שמור על עצמך. במינימום, תשתדל. תשמר. ושהקדוש ברוך הוא ישמור על כולנו. שהקדוש ברוך הוא יבשר את כולנו בשורות טובות. ישועות ונחמות. שהדמעות שלכם יהיו דמעות של עושר. יהיו דמעות של שמחה. יהיו דמעות שתבכו חזק בתחיית המתים שתראו את הבן בחזרה. שניפגש רק בשמחות. שנעשה כבוד ונאהב אחד את השני. ושנוכל תמיד להחזיק אחד בשני, לתמוך אחד בשני. ושנהיה מאלה שמחר, בכל יום, היום, כל שנייה, לא רק מרימים ספר תורה. כי הספר תורה שמרימים מבקש מאיתנו, תרימו אנשים. שנרים פה אחד את השני. אני מודה לרב שקיבל אותי. אני מודה לרב שאני פוגש אותו לא פעם ולא פעמיים. אני מודה לכל אחד ואחד ששמע אותי. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. שתמיד נעשה, נשמע ונצליח. ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות. שכל הדברי תורה יהיו לעילוי נשמתו של שלומי שלמה בן אסתר.
ושבו בנשימה הזו לסיום, כל חיילינו יחזרו הביתה לשלום, בריאים בנפשם וגופם, בריאים וחזקים ושמחים, וכל החטופים יחזרו בעזרת השם עוד הלילה, ושהקדוש ברוך הוא ישרוף את כל שוננו, אין שבתוכנו, אין שמחוץ עלינו, ולא פחות משבתוכנו, שהקדוש ברוך הוא ישרוף את כל אויבינו ושוננו, עוד הלילה, אמן. ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.